שלום, אני נפגשת היום עם דינה ולא עשינו חזרות בכלל, אז אני לא רוצה לגמרי להיות מפתיעה. אחרי שכל אחת משתינו תגיד כמה מילים על עצמה, מי היא, אז אני אגיד לך 4 נקודות שמעניינות אותי לשאול אותך עליהן. אם נספיק, נספיק. אבל זה ייתן לנו איזה מסגרת. אז אולי דינה בתור האורחת תגידי כמה מילים על עצמך. אני מכירה את עמיה מקבוצת הכתיבה שאני חברה בה כבר שנה שנייה. אני בת 77, אני נשואה, יש לי 3 ילדים, 5 נכדים. אני צורפת במקצועי. זה לא מקצוע שלמדתי אותו בצורה מסודרת, אלא למדתי ספרות באוניברסיטה. התלבטתי בין כל מיני דברים, זה מה שלמדתי, ואיכשהו החיים גלגלו אותי לצורפות, ועסקתי בזה המון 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 שנים, עשרות שנים, בעצם לפרנסתי. אהבתי את זה, התעייפתי מזה, ובמקביל למדתי עוד דברים, למדתי הנחיית קבוצות, למדתי פוטותרפיה, והתעסקתי גם בזה. דבר חשוב בחיי היה ער"ן, שהתנדבתי בער"ן הרבה מאוד שנים, 36 שנים האמת, והנחיתי שם קבוצות, ומאוד מאוד אהבתי את זה. זה נתן הרבה משמעות לחיים שלי, וגם קצת פיצה אותי על דברים שבעצם רציתי ללמוד ולא למדתי. אבל למדתי המון במסגרת הזאת, ויש לנו משפחה קטנה, מצומצמת, בעלי הוא בן יחיד, יש אח אחד אהוב, אנחנו מאוד משפחתיים, היינו עסוקים תמיד עם הילדים שלנו, עם הנכדים שלנו. אני אוהבת לכתוב, עובדה שאני בקבוצת כתיבה, אני כותבת כבר די הרבה שנים, לא מתכוונת לפרסם שום דבר. עמי הראי הוזהרת, אין לי את הצורך לפרסם, אני כותבת להנאתי, באמת, ואני שמחה שיש לי קצת קהל, ואני קוראת, זה סוג הדבר שמביא לי אתגר מחשבתי. אני חושבת על מה אני אכתוב, אני נהנית מהכתיבה, אני משנה, זה קטע חשוב לי. יש לנו חנות ספרים ברמת אביב, בוקשוק. למעשה העבודה היחידה שנשארה לי עכשיו בתור עבודה, שגם ממנה אני נהנית, זה אני מנהלת את דף הפייסבוק של החנות. אני כותבת פוסטים, אני קצת עונה לאנשים, וגם זה משהו, אני כותבת מידע על ספרים וקצת הגיגים, לא יותר מדי, כדי לא להכביד על ההמונים שסובלים מהרבה הגיגים בפייסבוק. ואני נהנית מזה, אני באמת נהנית מזה, ויש תקופות טובות, וזה חשוב לי, כי החנות היא נחמדה, והיא חמה כזאת, והיא מתאימה לנו, לחיים בן זוגי ולי, והבן שלנו שגם עובד שם עכשיו. ואומנות היא משהו חשוב בחיים שלנו, הבן שלנו צייר, כל החיים שלנו אנחנו סביב אומנות, ואוהבים את זה. שכחתי להגיד שאני גם עושה תחריטים, ובקיצור, אני קצת מכל דבר, ובסך הכל אני מרגישה שאני מורכבת מהמון המון דברים שבאמת עוזרים לי באומנות החיים, אפשר להגיד. כי החיים היום הם כל כך מסובכים, שצריך למצוא איזה דרך מקלה, בעיקר בגילים האלה. אמרתי שאני בת 77. אני בת תודה, 77. תודה. אני הצגתי את עצמי ברעיון הקודם כשראיינה אותי חווה רימון, אז אני רק אגיד בקיצור
אני פרופסור בדימוס, מה שנקרא אמריטה מהאוניברסיטה העברית, מפסיכולוגיה, ובאמת בשנות הפנסיה שלי אני בעיקר מנחה כל מיני קבוצות, שבאחת מהקבוצות האלה של הכתיבה באמת הכרתי את דינה. אני בת 86, צריך להגיד, וכבר זקנה ותיקה, אפשר להגיד את זה. אז כשחשבתי על איזו שיחה שמקווה שהיא תהיה משמעותית איתך, דינה, רציתי שתחשבי אולי על איזה אפיזודות מארבעה תחומים שאנחנו איכשהו נפגשות בהם. אחד זה באמת הכתיבה, כבר התחלת להגיד. איזה מין כתיבה זאת, ומה זה כתיבה שלא על מנת לפרסם? איפה אנחנו בעצם פוגשים בחיים סוג כזה של אומנות או עיסוק? הנושא השני שקשור לזה זה חנות הספרים בעולם שלנו, שקריאה קצת מאבדת את מקומה, ואם כן, אז זה קריאה דרך הטלפון של הרשתות, של כל מיני ברבורים. אז הפינה הזאת של חנות ספרים ממשית, היא מחממת את הלב. הנקודה השלישית שחשבתי שתספרי עליה, באמת אני יודעת עליה הכי מעט, זה מערן. ערן, פעם אני הייתי מדריכה בערן בירושלים, תמיד ממש הקסים אותי, ואני גם זוכרת אפיזודה כשהבן שלי היה בן 7, והוא התקשר אליי באמצע ישיבה חשובה ששלפו אותי, ואמרתי לו, אליאב, בגלל מחברת חשבון שנגמרה לך, אתה מוציא אותי מהישיבה? אז הוא אומר לי, אז את מי את רוצה שאני אקרא, שאני אתקשר לערן? זה היה ילד בן 7, הוא את המילה ערן קלט. ואם נספיק, אז באמת אולי תספרי על אחת מהאומנויות שלך, כגון התחריט שאנחנו לא מכירים הרבה. אז בואי נתחיל מהכתיבה. כתיבה. אני אוהבת לכתוב, תמיד אהבתי לכתוב, זאת אומרת, בבית ספר תמיד הצטיינתי בחיבורים שהייתי כותבת. תמיד היו קוראים את החיבורים שלי, ואבא שלי היה ממש מאושר מזה, כי לדעתו ספרות זה היה מקצוע, להיות סופר זה היה הדבר האצילי ביותר והחשוב ביותר, והוא היה מאוד מאושר מזה. ו... לא יודעת, זה בא לי בקלות, הכתיבה. אולי כן הייתי צריכה לכתוב, לא יודעת. כל הדברים שעשיתי ואני עושה, התגלגלתי אליהם איכשהו. לא הייתה לי אף פעם איזו תוכנית סדורה, עכשיו אני עושה זה ועכשיו אני עושה זה, אני חושבת שזה קצת גרם לי לא להיות בשפיץ של כל דבר, אלא לעבור מדבר לדבר, אבל אולי זה האופי שלי. שכמו שאני כותבת עכשיו שזה דברים קצרים, זה ממש מתאים לי. כי נגיד לכתוב רומן, אני לא חושבת שהייתי מסוגלת. אני עם סיפוקים קצרים, אני מרוצה שאני מבשלת משהו והוא יוצא טעים ומי שאוכל מרוצה, וזה סיפוק מיידי. אני עושה תכשיט, לא לוקח שבועיים לעשות את התכשיט, או זה, עובדים עליו יום, יומיים, הוא יוצא, מישהי עונדת אותו, קונה אותו, מרוצה, שמחה, יופי. זה מין סיפוקים מיידיים כאלה. גם התחריטים שלי הם לא כאלה שהם עמוסים בפרטים קטנטנים שעובדים על הפלטה עוד ועוד ועוד ועוד, ומוסיפים לה איזה מין רעיון שאני או משנה או ממציאה משהו חדש, או מאלתרת,
ככה, בסוף הגעתי למסקנה שפשוט אני בוחרת את מה שמתאים לי. אולי גם השיחות הקצרות בער"ן, שבהם אני צריכה להתרכז בדבר אחד ולרכז את כל היכולות ב-20 דקות או 25 דקות האלה, אולי זה מה שמתאים לי, אולי ככה אני בנויה, בזה אני מפיקה את המקסימום שאני יכולה. אמ, זהו, ער"ן היה לי באמת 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 חשוב, אני גם הנחיתי קבוצות וקורסים ולמדתי הנחיית קבוצות לכבוד זה, ובאמת מאוד מאוד אהבתי. פעם טלפנו אלינו הביתה וביקשו לתרום לער"ן, והבת שלי ענתה לטלפון, היא הייתה די קטנה, היא אמרה תרמנו את אימא וזהו, וסגרה את הטלפון. אז אה, זה היה בערך ככה. אז אה, מה שבאמת, אולי להגיד על אומנות בחיי יום-יום, זה יותר יצירתיות כזאת, לפתור כל מיני מצבים באמצעות משהו יצירתי, זה עוזר פשוט לחיות, אני חושבת, גם במצבים קשים. לי. כן, זה ממש יצירתי אפשר להגיד, הצורה שאת כורכת ביחד את כל הדברים. אני לא מכירה בפסיכולוגיה הבחנה בין אנשים שעושים מחויבות לטווח ארוך, כאילו מעבר לתכנים השונים שהם עוסקים בהם, או שהם באמת כאלה קצר וקולע. זה נורא יפה, אני צריכה לחשוב על זה יותר. זה אבל מזכיר תראי, לי שתמיד אני, וגם היום, מעריצה אנשים צעירים שהולכים לבית ספר לרפואה. כי עכשיו יש נכד של אחותי שהתקבל סוף סוף והתחיל בירושלים, ולחשוב שאתה מתחיל דרך שלפחות קח לך 9 שנים, אני יודעת, או ככה, אז זה אותי אישית היה מפחיד נורא. זה נכון שבסוף דוקטורט במדעי החברה גם לוקח את השנים האלה, אבל אתה כל פעם כאילו עושה עוד צעד, עוד BA, MA, זה לא כזה ענק. אז זה נכון שזאת הבחנה מעניינת. אבל את יודעת, כל הדברים האלה, המחויבויות האלה של הקצרות, כאילו, הן יושבות על מחויבויות מאוד ארוכות. קודם כל המחויבות למשפחה, לזוגיות, לילדים, לנכדים, גם למדינה, ולא נעים להגיד, גם למדינה. זה, אני מרגישה מאוד, מאוד מחויבת למדינה שלי. באמת. מעבר למשפחה ולזוגיות ולכל הדברים. אז את יודעת, זה לא שאני לא מסוגלת למחויבות ארוכה, על הגב של המחויבות הארוכה, זה מאפשר לי לבנות מחויבויות קצרות. ואם לא הייתה לי מחויבות ארוכה ותומכת מבן זוגי, מחיים, לא הייתי יכולה לעשות כלום. כי הוא נותן לי גב ונתן לי גב תמיד במצבים מאוד קשים ובמצבים לא קשים, ומאפשר לי, אחרת באמת, בלי מחויבות ארוכה ובטוחה, קשה לעשות דברים אחרים. טוב, זה במזל. נושא גדול וחשוב. אולי באמת אם מדברים על מחויבות כביכול פשוטה, תספרי קצת על החנות ספרים הזאת. היי, בשמחה, בשמחה. החנות היא ברמת אביב, קוראים לה בוקשוק. יש אנשים שאומרים שזאת חנות מיתולוגית, כי היא כבר 48 שנים, ו-48 שנים של חנות בתל אביב זה באמת הרבה. ויש לקוחות ממש קבועים שבאים כל הזמן. בהתחלה היא הייתה בשותפות, אחר כך השותפות התפרקה, כי חיים עבד בעוד עבודה, הוא היה בצבא 30 שנה,
ורק כשהוא יצא לפנסיה הוא נהיה ממש רק בחנות. היו לי תקופות שטיפה עבדתי בחנות, אבל אני לא אוהבת את זה. אני אוהבת את המעורבות התכנונית, כאילו, וכמו שאמרתי, את הכתיבה ל- לפייסבוק של החנות. אבל יש כבר הרבה דורות של אנשים שגדלו בפייסבוק. באים אנשים, באה לא מזמן מישהי עם נכדה שלה, ואמרה שהיא באה מאז שהיא ילדה. אז זה מאוד משמח. אתמול חיים אמר לי שבא מישהו ואמר, 30 שנה לא הייתי פה, אני גר בחוץ לארץ, והנה אני פה, ואני צריך את זה וזה וזה וזה. אז זה מאוד נעים, זה מאוד נעים. את זוכרת איך התחלתם, או של מי היה הרעיון? איך מתחילים עסק כזה, או שכבר היה להורים שלכם? לא, לא, ממש לא. חיים אז תמיד אהב חנויות של ספרים משומשים, האמת שגם אני, גם אימא שלי הייתה קונה תמיד בחנויות של ספרים משומשים. אה, אבל הוא וחבר שלו שעבדו ביחד בצבא, הם החליטו לפתוח את החנות, ומאחר ולא היה לנו כסף, אז מכרנו את האוטו, ובכסף הזה התחלנו, בקיצור, היו שנים ממש היה לא פשוט, אה, אבל לאט לאט זה נבנה, לאט לאט. באמת, השנים הראשונות היו קשות, אבל גם אנחנו ברמת אביב, פתחנו שם, כי אמרו לנו, תראו, ב, זה קרוב לאוניברסיטה, יבואו המון סטודנטים, וזה, זה כדאי, וזה. עשינו החלטות מושכלות, ומי לא בא? סטודנטים. אבל יש לקוחות אחרים, אנשים שאוהבים לקרוא, אנשים שאנחנו גם מחליפים, זאת אומרת, יש אנשים שמורישים לנו את הספרים שלהם, בגלל שהם קנו כל השנים בחנות, היורשים שלהם אחרי מותם מביאים לנו את הערימות של ספרים, כי אבא אמר שאחרי שהוא ימות, כל הספרים לבוקשו. כל מיני, מלא מלא סיפורים כאלה, שעל חלק מהם קצת כתבתי. מעניין, אני באמת שואלת את עצמי, איך נוצר המבחר של חנות ספרים משומשים? זה בנוי על זה שאנשים מביאים לכם ספרים שהם גמרו לקרוא, או כן, בעזבונות כאלה. תראי, היום אנשים מאוד נפטרים מספרים, מביאים הרבה יותר ספרים ממה שאנחנו יכולים, אין לנו מקום. אה, וחיים מפזר פה בכל הספריות הקהילתיות שיש פה בסביבה, הוא ממלא אותן, אבל זה עבודה נוספת, זה לא, זה קשה. העירייה לא נותנת לנו לשים פחים כחולים על ידינו, זה מאוד בעייתי, זה סיפור כואב. אנשים נפטרים מספרים ועוברים, חלק גדול עוברים לדיגיטל, אה, אבל אנשים עדיין אוהבים לקרוא ספר שהם מחזיקים ביד, ולשמור אותו עד שכבר לא, וגם אין מקום, וכל מיני כאלה, וגם יש ואת יותר טלוויזיה. יודעת, או חיים יודע, באיזה מקום בדיוק נמצא הספר שאני עכשיו מחפשת? חיים יודע. אי אפשר, בגלל שהספרים נכנסים ויוצאים בהמון מהירות, חלק מהספרים כאן הולכים להשמדה, אבל חיים יודע אם יש את הספר. אז את צריכה פשוט להגיד מה, ואם יש, אז, אה, אז יש, או שלפעמים מחכים לספר המון המון זמן ופתאום הוא צץ, ואז מצלצלים ואומרים הגיע, ואנשים הכל מופתעים, אחרי ממוחשב? שנתיים הגיע הספר שחיכית. זה הכל רשום במחשב? לא, לא, לא במחשב. מה שמזמינים רשום במחברות, לא, אי אפשר למחשב את זה. זה צריך אנשים נוספים שיעבדו. היום גם הבן שלנו עובד ויש עוד עובדת. אז זה סיפור שקשור לזה. אתמול בקבוצת הכתיבה
שאנחנו מנחות, חווה ואני, כבר הרבה שנים. אז מישהי הזכירה את משפחת האדם, את אוסף הצילומים, The Family of Men. כן. ואני קמתי מהכיסא שלי תוך כדי זה שהיא קראה, איפה שהזכירה את זה, להוציא את הספר מהארון שלי, ולא מצאתי אותו. והייתי בטוחה שאני יודעת איפה הוא. אז זה נורא מכעיס אותי כשאני לא מוצאת ספר בספרייה שלי, שהיא לא כמו חנות ספרים בגודלה. ואז מתוך איזו אימפולסיביות התקשרתי לנסיך הקטן, שזה חנות ספרים משומשים גדולה. טעות, היית צריכה להתקשר לבוקשופ, כן. כן, ושאלתי אותם, יש לכם את פמילי אופמן למקרה שבאמת אני לא אמצא? והיא אמרה לי, אחרי הצהריים יבוא זה שיודע מה יש לנו איפה. אז אמרתי, אז תרשמי את הטלפון שלי. ואז חזרתי לארון שלי ומצאתי את הספר כמו איזה קסם אחרי שוויתרתי, וכבר רציתי לרכוש אחר. אז זה באמת גם בעיה, איך מקטלגים, איך יודעים את המקומות, זה הכל נכון. תראה, החנות מסודרת לפי נושאים, אז מחפשים במקום אבל לפעמים אנשים מוציאים ולא מכניסים למקום חזרה, מכניסים למקום אחר, וגם בגלל שיש עוד אנשים שאומרים, פעם חיים היה יודע הכל, בגלל שרק הוא היה מסדר. אבל עכשיו גם הבן שלנו מסדר, אז זה לא תמיד בדיוק במקום שהוא חושב, אבל אם הוא מוצא אחר כך, אז אנחנו מודיעים. אבל בדרך כלל הוא יודע, ודווקא באמת הוא מרוצה מזה שאנשים אומרים לו, איך אתה יודע איפה זה? והוא באמת שולף, כי בבית הוא לא זוכר הכל, אבל שם הוא זוכר. טוב, תודה. אולי נעבור לנושא אחר לגמרי. זה מאוד מרתק אותי מה שקורה בער"ן, אולי דווקא בגלל הסודיות שקצת אופפת את העניין, ורציתי שאולי תזכרי באיזה אירוע משמעותי שאת זוכרת מהתקופה הממושכת הזאת, שאת תראי, זוכרת. אני כבר די הרבה שנים לא בער"ן. לא, לא מתחשק לי לדבר על ער"ן. אני מאוד אהבתי את זה, מאוד מאוד מאוד. התרחקתי מזה, היה לי קשה להתרחק מזה, אבל החלטתי להתרחק, באמת היה לי קשה. אמ, וגם אני מרגישה שעניין הסודיות עדיין נשאר לי, יש לי חברים טובים מער"ן, קרובים, אה, שנשארו. אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב, למדתי המון, וכמו בכל התנדבות, המתנדב מקבל לא פחות ממי שמקבל את העזרה או את התמיכה או מה שזה לא יהיה. ואני מרגישה שקיבלתי המון מער"ן ולמדתי המון מער"ן, וזה היה לי עוגן מאוד חשוב. זה בנימה האישית. אני חושבת היום אני באמת לא יודעת, היום יש גם באינטרנט וזה דברים אחרים ויש עוד מקומות, אז זה יהיה לא נכון לדבר על זה. לי זו הייתה תקופה חשובה וטובה, באמת טובה. אז נניח לזה, אבל אני רוצה בכל זאת לציין, כמו שאת משבחת את ער"ן, שזה התחיל, הם היו הארגון היחידי שענה בטלפון למצוקות מכל הגוונים, של נשים, של גברים, של ילדים. זאת הייתה נחשבת גם כשאני לימדתי באוניברסיטה, איזו נקודה של עוגן לאנשים עם מחשבות על התאבדות וסיפורים הירואיים כאלה. היום זה באמת התרחב בצורה בלתי רגילה, וגם הצרכים לצערנו, כולם מדברים על טראומה ועל פוסט טראומה ועל תמיכה.
אז אולי בזמן שנשאר לנו תלמדי אותנו מה זה תחריט. מה זה תחריט? תחריט זה אומנות מאוד מאוד ותיקה, שבעצם התחילה עם עוד לפני הדפוס ממש, זה בעצם אומנות דפוס. יוצרים משהו על פלטה. יש כמה דרכים, יש תחריט, חורטים על הפלטה, צורבים בחומצות, אבל נגיד רק תחריט, אז מה כי זה הכל פלטה? מסובך. פלטה זה לוח נחושת בדרך כלל, לוח מתכת איזושהי, שעושים עליה את הציור, ויש בה, נוצרים שקעים, עושים את זה גם בעץ, גם בלינולאום, נוצרים שקעים, שאחר כך ממלאים את הפלטה, מעבירים בדיו, הדיו נכנס לתוך השקעים, אז כל מה שהתמלא בצבע, אה, נשאר בתוך השקעים, על זה שמים נייר, וכובשים את זה במכבש, מעבירים את זה במכבש, כלומר בסוג של לחץ כלשהו. מהלחץ, כל הסימנים שהיו בתוך שקעים ששם נשאר דיו, מופיעים על הנייר. וזאת אומנות שאפשרה לחזור על ציור, להדפיס שוב ושוב אותה יצירה, בעצם זה מה עשו גם בדפוס, דפוס של אותיות, של ספרים, ככה התחילו להדפיס. אז כשאומרים הדפס, זאת הכוונה. הדפס זה משהו שאפשר לחזור עליו יותר מפעם אחת, בכל מיני טכניקות. אהה. זה באמת דורש הסברים מאוד מפורטים עם הדגמות, זה לא, זה לא לשיחה מה את ככה. אוהבת בזה? מה אני אוהבת בזה? אמ, אני כנראה אוהבת את המגע עם המתכת, אני אוהבת זה גם ביטוי יצירתי, זה ביטוי יצירתי, וגם מאפשר לי, לא יודעת, להמציא משלי מה שאני רוצה. אני לא ממש מאוד טובה בזה, האמת, אבל אני עשיתי את זה הרבה שנים, ואז אה, באמת עשיתי הרבה, והשתתפתי בתערוכות וכל מיני, ואז חליתי והפסקתי, ועשיתי הפסקה מאוד גדולה, ועכשיו של למעלה מ-20 שנה, ועכשיו בשנתיים האחרונות חזרתי לזה אצל גלית, ואני מאוד נהנית מזה. אני באמת נהנית מזה, וזה נות... זה איזשהו ביטוי, כאן זה באמת ביטוי אומנותי נפשי קצת, כי כאן אני מרשה לעצמי, אומרים לי לפעמים שהתחליטים שלי מדכדכים, שהתחליטים שלי, לא יודעת. אז אני מסתכלת על זה שוב, ואני אומרת, מעניין איך זה יצא לי מדכדך, כי אולי אני באמת, אולי זה מדכדך. אז זה בעיני המתבונן תמיד, והעיניים של מי שעושה לא תמיד הן אותם עיניים כמו של המתבונן. אבל כמו אני אוהבת בכל את זה. אומנות. מה? כמו בכל אומנות נכון, בעצם. נכון, נכון. אז טוב, אני חושבת שזמננו תם, אז רק נגענו טיפה טיפה, אבל היה לי מאוד מעניין, ותודה דינה. על תודה לך, תודה השיחה. שהזמנת אותי, גם לי היה מעניין. ותודה ליעל והרשת ה-555 על היוזמה הזאת. נכון, באמת תודה.